sabe mais que nós. Já sabe cheirar que folha. ואנחנו עושים את זה השנה במעורבות של התלמידים במעורבות חברתית, בזכות אסנת. ואנחנו בעצם נמצאים היום בערב עם אנשים מאוד מכובדים ומאוד עוזרים לנו באורך כל הדרך. אני רוצה להודות באמת לכמה אנשים מאוד מיוחדים שעזרו לנו בהקמה של המקום פה וגם בהמשך בכל העשייה שלנו למען אזרחים ותיקים. אז קודם בראש של העיר שלנו, את מר אמיר כוכבי. עכשיו, בכל יום ראשון, ראיתם מהסרט, נפגשת פה בחדר הזה את הציירים המדהימים, בהנחיה של מישהו מאוד מיוחד. הוא גם היוצר של התערוכה, הוא גם היזם ביחד עם הנשים המדהימות פה, ואני אומרת שגם האוצר שלנו בעמותת קליק, אבי שלום. אבי, ואמרתי, וואו, הולך להיות גשם, אז אנחנו הכנו לך משהו פה, לא לפה
גדול עכשיו. מה זה? שזה יחמם אותך בחורף עכשיו שחלק מהגשם מגיע, אבל זה הערכה ותודה מכולנו. הוא קנה לי את הכובע הזה שאנחנו נכין לזרשירה. זה חלק מהעניין, ואני רוצה רק... מלא כבר בצבע של ראשי איפה. לזכות של לינדה, זה רעיון שלה. רק אני הייתי צריך לחפש בכל לתל אביב, לחפש את הקוראים. עכשיו, מרכז הוד אזרחים ועתיקים, אנחנו הקמנו לפני כ-8 שנים, ואנחנו עושים את זה בתשיטה מלאה של עירייה הראשון, אז אני שמחה להזמין עכשיו ראש עירייה להגיד כמה מילים. לא עובד עליו. לא, זה לא שרק אנשים בפרק שומעים. זה אמור לדבר לשם, אז כאן אני אצא. כואב לי קצת הגרון, אז אני אדבר קצר, 40 דקות, ועל עובר המה. אני רוצה להגיד שאחרי המצגת הזאת, גם אני רוצה להצטרף לחוג לציוד. אין בעיה. בזמן, בזמנך. לא יודע לצייר כלום, אבל לאכול במסעדות ולטייל בארץ, וזה אני יכול לקחת חלק פעיל ואקטיבי את השלב של הציור, זה מזל ש... לינדה בכניסה עברנו ליד הציורים וראינו שבאמת גם יש ציור בחוג, ולא... לפי המצגת זה נראה שעושים הרבה דברים אחרים שהם כיפים לא פחות. אז כמו שאמרה לינדה, זאת פעילות שמתקיימת, אנחנו סומכים עליה, מאפשרת לנו בין היתר גם להעמיק את הקשר הרב דורי, שזה מה שאנחנו עובדים עליו, גם מסגרת בתי הספר, רינה כאן, וגם בכלל, באופן לא מוזר ולא שגרתי, הבוקר של היום התחיל עם תלמידי כיתות ח' שעסוקים במניעת אלימות בבתי הספר בכל אזור השרון, הם הגיעו לעיר לסמינר עמיתים כדי ללמד אחד את השנייה איך בעצם למנוע אלימות, אם אתם קוראים לסמים ולאלכוהול וכל מיני דברים כאלה. והערב מסתיים כאן איתכם. אז הקשר הרב דורי הזה הוא משהו שבאמת בונה את המרקם העירוני ואנחנו רוצים לחזק אותו ולתעדף אותו כעירייה. אז תודה רבה על כל מה שאתם עושים כאן לינדה. תודה רבה לכל המתנדבות והמתנדבים ולכל מי שמגיע להשתתף בחוגים ובפעילויות ושנהנה מהתערוכה ומהערב שיצרתם כאן. תודה. הרעיון להקים את המרכז פה בעצם נולד בעסקים החברתיים שאנחנו מפעילים בעמותה, זה בעצם השלישית שאנחנו הקמנו, ויש מגוון רחב של חוגים, כמו שאמרתי עוד מעט יהיה מרגילת הוד, יש לנו, יפעת את יכולה לתקן אותי, אבל יש לנו חוגי אנגלית, 4 חוגי אנגלית, 4 חוגי ברידג', רק בימי שני מגיע לפה כ-100 אנשים, נכון? ביום אחד. אז יש קרוב ל-200 אנשים שרשומים בחוגים השונים, ומה שמאוד ייחודי, אנחנו משדרים אותם לאנשים בבית, כמו שאתם רואים היום בערב, וגם רוב המדריכי חוגים הם מעל גיל 60. אז זה גם הופך להיות עוד סוג של מרכז תעסוקה לאזרחים ותיקים. ואני מאוד שמחה עכשיו להזמין אחד הצעירים של הוותיקים, של המורים, את היוצא, האוצא, את אבי שרון. איך לברך את האורחות, אורחים, חברים, משתתפי החוג, כבוד ראש העיר, אמיר, אמיר, חברות, לצייר בכיף עם החוג לציור וליצירה פלסטית, מסגרת לימוד המתנהלת מזה כ-5 שנים, תחת ההנחיה שלי. זו מסגרת שהיא גם חוויה המתנהלת באווירה תומכת ויחס אישי לכל משתתף, עם הכוונה לפיתוח סגנון וטעם אישי. החוג לציור נותן ביטוי לרעיונות ורגשות, המשתתפים לומדים את טכניקות הרישום והצבע, קווים, צורות, צבעים, גוונים ומתווים, והכל בתהליך אישי בהנחיה מבוקרת.
היצירות המוצגות פה בתערוכה הינן ביטוי אישי של כל אחד ממשתתפי החוג, פרי התבוננות פנימית וחיצונית. תוך הפנמה מעשית שכל היסודות התיאורטיים שנרכשו במהלך החוג. ובנוסף, הקמתי מיזם מכל בטבע. חלק ראיתם בסרטון. הלוקח אותנו להתבוננות דרך עיני הציירת או הצייר בנופי ארצנו, בחי, בצומח וכדומה. הפעילות מדי פעם, מתרחשת מדי פעם באתר בחיק הטבע ומאפשרת לספוג בקרוב את המראות, לנשום, לחוות ולצייר כל אחד מזווית הראייה שלו. ובסיום המפגש התכנסנו כאן להתבונן בתערוכה שבה מוצגות היצירות שמבטאות כל אחד מהמשתתפים. אני רוצה רק לציין שיש לנו פה קיר גרפיטי פה בחוץ, שזה, אני רוצה לומר שזה פה אני מתרגש מאוד, כי זה גם זכות גדולה שלי, ובזכות כנרת כהן. שנה שעברה, ואני ממשיך במסורת הזו, רוצה לומר כמה מילים? תודה רבה. אני רוצה רק להעיר הערה לגבי הקיר גרפיטי. כל הפסולת מהקיר הם יועברו למיזם קיר בבית ספר השקמים בעיר, שאני אהיה חלק מהפרויקט הזה. ותודה לכל היוזמים, וברכה, אני מברך את העשייה הזו, ואני אהיה שמח להיות שותף לכל מיזם כזה וזה. ותודה רבה לכולם. אני רוצה להזמין את אלנה לוי, בבקשה, נציגת האומנים. נתבקשת היום לכתוב נאום לכבודכם, ובמקום זאת החלטתי לשתף אתכם בחוויה האישית שלי. לפני כשלוש שנים נרשמתי בחוג סריקה, והגעתי למקום דרך החלון הפינתי שם. ראיתי קבוצה של מציירים, הופצצתי, נפגעתי, ומאז אני כאן. במקום יום ראשון קשה של תחילת שבוע, יום ראשון נהפך ליום שלא אני מחכה בכל סוף שבוע. יום ראשון בדיוק בשעה 16:00, עוזב את הכל ומגיע לכאן. מה מחכה לי במקום הזה? נכנסת לחדר, ביאטריס מחייכת, מה נשמע אלנה? איריס מרימה את הראש, מה שלומך? מקבלת חיבוק גדול מציפי ומינה, ואז מחפשת את הנישה שלי לצייר. יפה מגיעה לפעמים, כמה דקות אחריי, מלאת חיוכים, אותה מבזרת לכל הכיוונים. לאחרונה הצטרפו מציירות חדשות. אבי נמצא תמיד מאחורי קאנט של ציור, של מי מהן. עוזב הכל ובא לקראתי. איזה יופי שהגעת. תורך כל שעות החוג, אבי מתרוצץ ומתרוצץ. עובר בין אחד לשני, עונה על שאלות, מתקן ציורים ומשלים את מה שאנחנו לא מצליחים. ובדרך מלמד גם טכניקות חדשות, בכל זאת בהומור ובחילופי צחוקים. כאן נולדה חברותה. הכל בסדר? ממש לא. יש דברים קטנים ומעצבנים. קני ציון גומים, מים רותחים עם טעם לוואי ועוד. ועם כל זאת, אני כאן, מחכה ליום ראשון הקרוב
לבוא ולצייר. תודה לכל הנוכחים. אל תרחם להגיע, הגעתם יחוק, מתרשם מהיצירתיות שלנו, שבא לידי ביטוי שחוק לצייר בכיף. ותאמינו לי, כל אחד יכול לצייר. בוא ראש העיר, גם אתה. רק צריך לרצות. אוהבת אתכם כל חברי הקוקטיביות. אני אקרא ברשימה של המשתתפים. איריס. איריס. שיפורן, כבודי. זה בורגר, חיים אגוזי, יפה יעקובוביץ, יפה רותם, לינדה סימנטו, ציפורה לוי, נינה הדר, מיכל גולדמן, מלכה מיכאלי, מרינה רוזנקו, סילביה הדר, עדינה כרמלי, ענת דור, ומיזם כחול בטבע, רחל מרתי, עדנה בן אריה, שולי קליינר, רחל פרנק, ורפאל מתן בן משה, לא יודעת למה הוא בסימן שאלה, אבל זה מה שרשום. תודה רבה לכולכם. מכל האומנים לגשת לכאן, אנחנו רוצים לעשות צילום, צילום מסכם. סיפור קטנה בלב עם שתי קומות ומנגינה של יגאל בשן, ולקנח בלחם, אבל הפעם בלחם ערבים של נעמי שמן. תודה לכולם, אני מקווה שנהנתם. שזה ושאלה יפולה
Amen.